במהלך הפרסומות הצטרפו אליי תמיר קורן וענבל דרוקר. שלום לכם. שלום. אנו נוטים לחשוב שמדיטציה יציאה מהמציאות ופרישה מהחיים הנורמטיביים שלנו. אך מסתבר שמטרת התרגול המדיטטיבי הוא דווקא להחזיר אותנו אל המציאות של כאן ועכשיו. איך בדיוק עושים את זה? תמיר קורן, מורה לזן מדיטציה, יסביר לנו. אז בוא תגיד לנו קודם כל, מהי זן מדיטציה? ברשותך, רפי, אנחנו ניגש ישר לסיום. בסדר גמור, מה שאתה רוצה. סיום הסיפור זה שאנחנו עכשיו יושבים כאן. כן. ועכשיו אני נוכח כאן איתך, באולפן. הרעיון הוא שאנחנו רוצים לשמור על השקט שלנו מבפנים. מסתבר שהשקט זה הנכס החשוב ביותר. אבל אם יש לנו ראש שעושה הרבה רעש, וכל הזמן לוקח אותנו עם המחשבות, אז אנחנו לא נוכחים. והחוסר נוכחות הזאת גורמת לנו להרבה עניינים עם עצמנו ועם הסובבים אותנו. אז בואו תן לי דוגמה מה אתה עושה, או מה המטרה של המדיטציה, לנקות לנו את הראש? תראה, לפני שאנחנו ניגש לדבר עצמו, חשוב שנכיר את שני החלקים שיש לנו בנפש. אחד קוראים לו הראש, האינטלקט, הרציונל. המחשבה. כן. והחלק השני זה הרגש, האמוציונלית, האמוציות. כן. שני החלקים האלה הם איתנו כל הזמן. הזן מדיטציה אומר שיש עוד חלק נוסף שקוראים לו האמצע. האני האמיתי, האני האותנטי, שיחד איתו יש את הראש ויש את הרגש. אנחנו לומדים בשיעור הראשון, קודם כל להבין שאני זה לא הראש שלי, זה לא המחשבות שלי, ואני זה גם לא הרגש שלי. יש אותי ויש את המחשבות שלי. יש אותי ויש את הרגשות שלי. למדתי שיש לי את הראש שלי ואת המחשבות שלי ואת הרגשות שלי. אבל באיזשהו מקום אני חייב לשלב את ביניהם. נכון. וזה המדיטציה, זה האמצע? כן, האמצע. מדיטציה זה מידל. מדי, כן. יפה, מדיטציה. זה להאיר את דמות האמצע. אנחנו קוראים לדמות הזאת, הדמות הבוגרת, או בעל הבית, זה שמנהיג ואחראי על שני החלקים האלה, ראש ורגש. כמו ילדים, דמות האמצע זה כמו הורה פנימי שמשגיח ושומר על שני הילדים האלה. אז יש לכל אחד את זה אצלנו באופן אינטואיטיבי, גם מבלי שאנחנו עושים מדיטציה. נכון. אז מהי המדיטציה? מה שקורה במהלך השנים, מהרגע שנולדנו, ועד שאנחנו הופכים לאנשים בוגרים, מכיוון שלא כל כך מלמדים בבית ספר את הנושא הזה, הרבה פעמים הראש שלנו ובחברה שלנו, שהיא חברה מאוד ראשנית, מה שנקרא, הראש הזה בא ומשתלט, והוא רוצה לנהל את החיים. העניין עם הראש, שלפעמים הוא גורם לרגש, לשותפה שלו, להרגיש לא טוב. כן, אבל אתה יודע שיש אנשים שפועלים יותר מהראש, נכון. ויש אנשים שפועלים יותר מהרגש. אין לנו מוח אחד, יש לנו שני מוחות. יש לנו מוח ימני ומוח שמאלי. נכון. המוח השמאלי הוא יותר הראש, נכון. והמוח הימיני הוא יותר הרגש, הוא יותר התחושה והאינטואיציה. אז איך אנחנו משלבים ביניהם? כך או כך, גם אם הרגש שלך יותר חזקה במקרה שלי, אני באתי מרקע כזה, כן. או הראש, בכל מקרה אין איזון בין השניים. כן. הרעיון זה גם לאזן בין שניהם, לעשות מה שנקרא שלום פנימי, במקום המאבקים של שני הקולות האלה, שבאים לידי ביטוי כל היום, ביום-יום בדברים הכי קטנים והכי גדולים. איך אני עושה שלום במוח שלי בין הרגש והשכל? בשביל זה אנחנו מגיעים לעניין שנקרא תרגול המדיטציה. איך אני מתרגל? בוא תדריך אותי לתרגל. תרגול המדיטציה. עכשיו אנחנו יושבים על כיסא. כן. כיסא טוב, קריא טוב, מה שנוח. חשוב לשבת עם גב ישר. עכשיו להרפות כתפיים. כן, כי הרבה פעמים מהטנס, מהראש מהמתח, שעובד, כן. הוא מכווץ, אנחנו מתוחים. עכשיו בוא נרפה. נפתח את הגב, ידיים נניח במקום אחד ואפילו לא נזיז אותם. נתחבר לנשימה, נשימה, יש לנו נשימה, אנחנו בכלל לא מכירים בה. היא גם בתחום, היא איתנו ביחד בה. מה שאנחנו עושים עכשיו זה פשוט מניחים לכמה דקות למחשבות ולרגשות. אנחנו כמובן לא יכולים בתוכנית להניח את כל הצופים נכון. שלנו, לשמוע את הבעיות שלנו, אבל בוא נגיד כך, אני יושב כמה דקות בשקט, ופתאום עולה לי מחשבה. עולה לי מחשבה על העבודה שלי, עולה לי מחשבה על החולים שלי, עולה לי מחשבה על הילדים שלי, על המשפחה, על הבנק, על מנהל הבנק, כל מיני דברים כאלה. איך אני מרגיע את המחשבות האלה? לא משנה עכשיו מה בא, מחשבה טובה, לא טובה, שלילי, חיובי, כרגע אנחנו מניחים להכל. למה? כי אנחנו רוצים שביום יום, במקום שהמחשבות האלה יבואו וישתלטו עלינו, וזה מה שקורה הרבה פעמים, יהיה את זה שבאמצע שרואה את המחשבות, רואה את הרגשות, אבל הוא זה שמנהל את העסק. אז איך הוא מנהל את זה? בוא תגיד לי, אני כרגע יושב, אתה אומר לי לשבת בשקט, אני סוגר את העיניים. באה המחשבה לגרש אותה או לאבד אותה? רק להתבונן עליה.
רק אני להתבונן אתבונן, עליה. זה אומר, אני כאן, כן, מרפא אוקיי. את הגוף, עם הנשיבה, מקשיב לציפורים, באולפן אין, אבל בגדול כן, יש. אוקיי, אבל אין ציפורים בראש שלי כשיש לי בית חולים בראש, או שיש לי... נכון. בשביל זה כל כך חשוב שאדם עסוק כמוך, שעושה המון המון המון, ימצא לו את הכמה דקות האלה רק לרפי. לא רפי הדוקטור, לא הפרופסור. בסדר גמור. רק רפי. כן, אבל רפי הוא מורכב מהרבה רפים. נכון. נכון, אז איך אני יכול לשלב את כל הרפים האלה? אין שום בעיה, ברגע שהדמות הזאת שקוראים לה אמצע מתעוררת, ואנחנו מוצאים אותה החוצה, כי לפני זה הייתה נורא פסיבית, והיא נתנה להם לנהל את העניינים, וזה לא עושה לנו טוב. כן. עכשיו שהוא יוצא החוצה, רפי יכול עדיין לעשות, להיות אותו אקטיבי, רק עם ראש קצת יותר שקט, יותר בהיר, ורגש, מצב נעים ונחמד. אבל הרגש לפעמים הוא לא נעים ונחמד. נכון. אם אני כועס, אם אני עצבני, אם אני פגוע, הרגש הוא לא בדיוק רגוע ושקט. בדיוק. הרגש כועס. נכון, המדיטציה בו זמנית עושה המון המון דברים. היא פותחת לנו פתאום דברים מהעבר שיושבים על הרגש, ואז אנחנו גם את זה משחררים. ואז יורד הכעס. איך אפשר להתחיל בקטן? איך אנחנו יכולים להגיד לצופים שלנו, בואו תתחילו בקטן, בואו תלמדו דבר אחד שאפשר להיות בשקט ולהביא טיפה שלווה לגוף. תראה, חשוב למצוא מורה, כי מורה תפקידו לתת את הכיוון ואת הידע. להראות את הדרך, את הכלים. אחר כך התרגול בקבוצה זה מצוין, כי קבוצה זה תמיכה. כמו שאנחנו עכשיו פה בקבוצה, אנחנו ביחד, שמפנים את כולם להתבוננות פנימה, להכיר מי אני באמת, זה עוזר. גם בבית, הרעיון הכי חשוב, רפי, שזה יבוא לידי ביטוי ביום-יום. מה קורה עם אנשים שלא יכולים לשבת 3 דקות בשקט עם עצמם? האם זו בעיה של נגיד אנשים היפראקטיביים, או נגיד אנשים שבכלל לא יכולים לשבת בשקט. אתה רואה את אלה שכל הזמן עם איזו תנועה ביד, עם תנועה ברגל. תשמע, זה פשוט מעיד על חוסר שקט, זה הכל. והטיפול הזה, הטכניקה הזאת, המדיטציה, תביא להם את השקט? כל דוגמא אתה חייב לבחור בזה. אני לא בא לשכנע אף אחד. לא, בוודאי. זה חייב לבוא מהרצון שלך הפנימי, כי אתה מרגיש, וואלה, החיים שלי בסדר בסך הכל, אבל עדיין בפנים יש לי המון חוסר שקט, ונמאס לי מזה. רובנו סובלים מחוסר שקט. נכון, בטח, אנחנו חברה... כן, אבל אתה צריך להתפרנס, ואתה צריך לפרנס, ואתה צריך... לא סותר, זה בדיוק הנקודה. הראש, הנה, הראש, הוא תמיד מצדיק למה ולמה אני אמור להיות ככה. לא, תהיה, תיצור, תחיה, זה מדובר על החיים עצמם. רק בפנים קצת יותר שקט, שלא כל מילה שמישהו זורק לך יזיז אותך. אין ספק שהמדיטציה ואותו שקט מביא לנו שלווה, מביא להורדת סטרס, מוריד לחץ דם, משנה את הפעילות החשמלית של המוח. זה רק טוב, אבל אתה יודע מה? הלוואי שאני הייתי יכול לעשות מדיטציה 20 שעות ביום ולעבוד 4 שעות. אתה הגזמת, רפי. עזוב, אתה רואה, אתה הולך ישר לקיצוניות. אנחנו אמצע, כל אמצע, 10 דקות. לא חייבים אפילו כל יום. תמצא את הזמן, תבין שזה חשוב, שים את זה בראש סדר העדיפויות, ותראה מה זה עושה לך לחיים. אם זה עובד נהדר, אם לא, שחרר. תודה רבה. תודה רבה. תודה לך. מה שאני יכול להגיד לכם, ועכשיו ברצינות, שאני עושה מדיטציה מדי פעם, לפעמים אני תופס 10 דקות של מדיטציה, לאחר מכן אני מרגיש אדם אחר.